סבג'י. שדלצקי כמעט חונק אותו, ג'אמצ'י זורק הכדור בפנים, סל בעבירה של שדלצקי. עבירה שלישית לרועי שדלצקי. בתור שלוש דקות. כן, לא בהכרח זה אומר שצריך כאשר יצטרך להוציא אותו. ירדנו מתחת ל-12 דקות להפסקה, והוא דנקלי. בפנים, סל יפה מאוד של ספנסר דנקלי. עד עכשיו במכבי ונדל הלכוביץ'. עולה אסיסט יפה מאוד. אם זה יהפוך לאסיסט, וזה הופך, אצל ארטיטו. מסירה יפה פגיעה של מרקוביץ'. מכבי למרות ההגנה של הפועל, הולכת עם... עכשיו עולה ל-60, מקו העונשין, גם זה מעט. מסירה יפה מאוד שאלימל פנימה לאלקסיס. 22-19, 5 דקות וחצי להפסקה. תראו חוזר, תומר שטיינאוור. דניאל חוטף. ושם אותו אוטרקיל, שנזהר מאוד על הגז, ואני יודע למה. ונדל אלקסיס, רואה הזדמנות, למה לא לקחת? ושוב, פרסקיל נתן לו לחלוף. אלקסיס שחקן אינטליגנטי מאוד, ראה שבהפועל לא סגרו את הצד שלו, נכנס לסל, הנה כאן הוא באחד על אחד, תראו את פרסקיל, למה לא יעבור את זה? נתקן אותו. מציג כדור, דניאל חופשי, למה לא? 3 נקודות של דניאל. החלטה נהדרת של ונדל אלקסיס, כל הפועל הייתה משוכנעת שהוא הולך על זריקה, הוא הלך לאיש החם. ומי כמו דניאל, שכולם יורדים להגנה, יודע גם פרטקין נאבק שם עם מוטי דניאל, הכדור לתומר שטיינאוור. דבר דיטי שעובד קשה ועושה סל יפה. מכבי ממהרת להתחיל של החצצת שלשות, היא זו שהקפיצה את מכבי לפרש הנוכחי. שטיינאוור הולך קדימה אל הסל, שם אותו בפנים. שטיינאוור טובים קוראים מתחת לסל של מכבי מבחינת הפועל, וזה צריך להדיג את קצורית, אולי הרכב גבוה, נסגור קצת את... פרטקין. מכאן הוא אוהב לעלות ולזרוק. יש, 3 נקודות. לא, רק 2. 2. 2 נקודות. כן, הייתה רגל אחת מאחורי הקו ורגל אחת מלפניו. 52-49, זו התוצאה. ואז להם, אתה רוצה, חלפים, לא זז. רביקי, החליק בכדור הראשון שלו. נותן אותו ישר לאיש הלא נכון, תחת הלחץ, זהו גודס. אמסלם נותן לו לעבור. להפועל תל אביב, בהזדמנות של מהפך של 7, החזירה למכבי את כל הנקודות. 56-49, 5 דקות 50. ולכדור לתומר שטיינאוור, יש לו הרבה זמן לכוון, והכדור בפנים. וכאשר 2:37 הזמן, התוצאה יורדת ל5 נקודות למכבי תל אביב, בצוטה. דנקלי נותן לג'אמצ'י, גודס. גודס מעדיף להיכנס היום, פנימה והכדור שלו בפנים. דיברנו על העזרה מתחת לסל של מכבי, לא באה עזרה דומה מתחת לסל של הפועל. זיק השף מבקש פסק זמן, אבל עדיין לא מקבל אותו, הוא ביקש אותו קצת מאוחר מדי. יחד עם קהל האלפים כאן ביד אליהו, אל תלכו לשום מקום בסיום המשחק הזה. תנו כבוד גם לשחקנים, גם לנשיא המדינה, שיעניק את הגביע בסיום המשחק למכבי עלית תל אביב. שמנצח שאיגוד הכדורסל, ראש העיר תל אביב, רואים את הזריקה האחרונה של הפועל. אולי, לא, אין סל, אין זמן לסל, אבל מכבי לא צריכה יותר. דורון ג'אמצ'י והשחקנים האחרים הולכים לשער 11. הקרוי שער 11, אבל בעצם הוא שער 1 שם בצד שמאל. אוהדי מכבי תל אביב מודים לשחקנים שלהם על הגביע ה-27. הפועל תל אביב הצליחה לכפות את המשחק שהיא רצתה, אבל לא הביאה את השחקנים שהיא רצתה שיהיו אותם. ומכבי תל אביב חייבת את הניצחון בראש ובראשונה למוטי דניאל, שהוא לא רק הקלה הטוב של המשחק, אלא פשוט מתעלה. גביע המדינה בכדורסל, לעונה 93-94, חוזר לארון של מכבי תל אביב. שיש לו עוד מקום, תתפלאו, גם לגביע הזה. יפנו חדש, אל תדאג. והקהל של מכבי מריע לה כמו תמיד כאן. לא הייתה עונה גדולה למכבי בגביע אירופה, אבל בליגה היא הולכת...